Punisher, Team Airsoft. מתאמנים לזה, לפעמים גם עושים את זה, זה המקצוע שלהם. הם אוהבים את המסכות ואת האנונימיות. האמת, זה מצטלם כל כך טוב שאפשר לשכוח שצבא זה בסוף אנשים. האנשים האלה הם צעירים בני 20 שבחרו לעבור את המסלול הקשה ביותר בצה"ל. הלוחמים האלה הם מיחידות העילית הטובות ביותר במדינת ישראל. הם הצילו קיבוצים וחילצו פצועים בערים. הלוחמים בעזה מודיעים בקשר, פרוץ סוף. אני נרגש מאוד לקראת הפקודות האלה. נחתם הסכם להשבת החטופים. הוכחתם לחמאס ולכל אויבי ישראל כי עוצמתנו איננה הפלדה, כי עם רוח ואמונה. בזכותכם ובזכות ההקרבה שלכם נזכה לראות את אחינו שבים אל ארצם ואל חיק משפחותיהם.